שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ובשידור חי, והאורח שלנו, האלוף יעקב עמידרור, אנחנו עסוק בעניינים אסטרטגיים. שלום לך, האלוף עמידרור. שלום וברכה. יופי, שומעים אותך ואתה אותנו, לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי, זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. לפני שאנחנו נשוחח עם האלוף עמידרור, אני רוצה עניין לעלות בפניכם. אנחנו כולנו ערים לחומרה של עליית האנטישמיות בכל העולם כולו. כלומר, במערב, במזרח, אנחנו עם בתוך גל אנטישמיות שלא ידענו כמותו מאז מלחמת העולם השנייה. אנחנו החלטנו לעזור ליהודי העולם ולעזור לגויים אוהבי ישראל, ואנחנו החילונו לדבב את התוכניות שלנו. המטרה לתת לאנשים כלים חשיבתיים, לקרוא אותנו מבפנים, להבין ולדעת אותנו, מבצע שעולה המון כסף. על כן אנחנו פונים לגיוס המונים ומבקשים את תרומתכם, שבמלואה תועבר לטובת המפעל הזה ב-100%. אנחנו קוראים לכם לתרום לנו. חזית היהודית להסברה בינלאומית. זהו זה. תודה רבה לכם. ואנחנו עכשיו איתך, יעקב עמידרור. זהו. שלום, צהריים טובים. כן. שלום, שלום וצהריים טובים. אני רוצה את מסענו שיהיה די ארוך, יחסית. אני רוצה להתחיל עם משהו נקודתי ולא רחב, והוא מה אנחנו עתידים לעשות ולחפש בחאן יונס. אנחנו החלטנו, מדינת ישראל החליטה לחסל את החמאס ככוח צבאי. חלק מהתשתית הצבאית של החמאס ערוכה בח'אן יונס. על פי שמועות, אני לא יודע מה המודיעין אומר, אבל על פי השמועות, חלק מהנהגתו ברחה לח'אן יונס. צריך לזכור שזה מקום מולדתה של חלק מההנהגה. ולכן כנראה לא יהיה מנוס מלהגיע גם לשם, כדי לפרק את היכולות הצבאיות של הארגון. אני לא יודע להגיד אם זה בדיוק ח'אן יונס, בסביבות ח'אן יונס, אבל באזור הזה של דרום הרצועה, ולכן כנראה לא יהיה מנוס מלהגיע לשם, ובינתיים מגיע לשם רק חיל האוויר, ויכול להיות שיצטרכו להגיע גם עם כוח יבשתי. אנחנו יכולים באמת להגיע לכל הדרום כולו, לא רק לח'אן יונס? אנחנו צריכים להגיע לא בגלל שזה דרום או צפון, אנחנו צריכים להגיע איפה שעל פי המידע יש תשתית של החמאס, ואנחנו יכולים להגיע לכל המקומות שבהם יש תשתית של החמאס, קרקעית ומתחת לקרקע. הרבו ומרבים לדבר אצלנו על העיר התת-קרקעית שהם בנו ברחבי הרצועה כולה. ניתן להרוס את המנהרות הללו, שהרי אם, מה זה נקרא להרוס? לפוצץ, אתה מפוצץ למטה, אתה גם מפוצץ את הקרקע למעלה. ניתן, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן. ואנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו, אני לא יודע אם אנחנו מפוצצים כל מטר מרובע, אבל אנחנו הורסים חלק ניכר מהתשתית התת-קרקעית, במובן הזה שאין לה חיבורים פנימיים. אז אם באיזשהו מקום נשאר 2 קילומטר שלא נגענו בהם, אבל הם לא מחוברים לשום דבר, אז לא, אין באיזה נזק. אבל באופן עקרוני אנחנו צריכים להגיע למצב שבו היכולת של העיר התת-קרקעית להתחבר ממקומות שונים למקומות שונים, מתחת לקרקע, היכולת הזאת לא קיימת. כמה אורך נשימה יש לנו לדעתך? תראה, זה גם עניין אובייקטיבי, כמה זמן העולם ייתן לנו, וזה גם עניין סובייקטיבי, כמה זמן אנחנו מוכנים לפעול בניגוד לדעת העולם. ואני חושב שבמקרה הזה גם יש לנו אורך זמן ארוך מאוד, שהעולם נותן לנו, כי העולם, הנשיא ביידן וראשי מדינות אחרות, מבינים שאת הארגון הזה צריך להשמיד, כי כמות שהוא הוא איום על האנושות, ארגון ברברי שצריך לא להתקיים, כמו שהאמריקאים עשו לאל-קאידה, וכמו שמתאמצים לעשות לדאש. חמאס צריך להצטרף לרשימה כשלישי במקום מכובד, וצריך להיות מושמד. ואם צריך בשביל זה זמן, אז צריך זמן. ואם באיזושהי נקודה העולם יגיד לנו הרף, די, נמאס לנו, תפסיקו את המלחמה, אז אני צריך להגיד לעולם, שמענו אותך, אין לנו ברירה,
זה אתם רצתם אלפי קילומטרים מהבית בשביל לפעול נגד אל-קאידה, אנחנו הלכנו 15 קילומטר מהבית בשביל לחסל את חמאס, ואנחנו נחסל אותו עד תום. שאלה מוכרה יותר של שיחתנו, אני רוצה לעסוק איתך בעתיד, כלומר יפה, יפה, הלוואי שזה כבר היה קורה, נחסל אותם, ואת השאלה ומה הלאה, נעסוק בזה בהמשך השיחה, אבל לפני כן, שאלה שקצת קשה לי איתה, אבל היא מעסיקה את מחשבותיי, מן הסתם גם אנשים אחרים, אני צודק בתחושה שלי, שהכמות שלי להגיד את המילים של קצינים שנהרגים, היא גבוהה מאשר בעבר? התשובה היא לא צהל, הוא צבא המילה של... נרגים, רגע, המילה נהרגים, בוא נמחוק אותה, נופלים. אתה צודק, אבל אני חושב שאני לא יודע לעשות מספרים מדויקים, אבל צהל הוא צבא שמפקדיו מובילים את הכוחות, אחריי היא לא רק סיסמה, היא עובדה פיזית בשטח, ואם רגע נוריד את השבעה באוקטובר, ששם כל מי שהגיע רץ לתוך האש, ושם זה פשוט, מי שהגיע ללא מודיעין רץ לתוך האש, ושם נהרגו קצינים בכירים יחסית, אני חושב שבלחימה עצמה, זה יהיה דומה למלחמות העבר, או יש מסורת מפוארת של צה"ל, שבה מפקדים מלפנים, ולכן יש הרבה קצינים שנפגעים. אלוף עמידרור, לסיום הפרק הזה, אנא ממך, סיכום המלחמה נכון לרגע זה. תראה, אני, קודם כל אני חושב שחשוב להגיד שצה"ל, בניגוד למה שרבים וטובים אמרו עליו, היה כנראה מוכן וברמת כשירות הרבה יותר גבוהה ממה שהיה נדמה לאנשים. הייתה תאונה גדולה מאוד בצבא בשבעה באוקטובר, צריך לתחקר אותה, לראות מה היה, אבל מרגע שהצבא התעשת והחזיר לעצמו את השטח במהלך השבעה באוקטובר, במשך כמעט 12-16 שעות, לאחר מכן, מרגע שכוחות היבשה נכנסו לתוך עזה, צה"ל מתפקד ברמה גבוהה מאוד. אני יכול להגיד בשיחות עם מפקדים בשטח, שהתייצבות המילואים, היחידות שהתייצבו בהן הכי מעט אנשי מילואים זה 120%, והיחידות שהתייצבו בהן הכי הרבה אנשי מילואים זה 200%, כפול מאנשי המילואים שהיו צריכים להגיע. כמעט ולא היו בעיות בציוד הקריטי, אלא במקומות שבהם אנשי המילואים הגיעו ב-200%, אז אין ציוד לכפול ממספר אנשים שמתוכנן, אבל לפי מה שאמרו לי האנשים בשטח, מלבד סוג מסוים של מס שכל יחידה נותנת מתוך הימח שלה לאימונים, הכשירות של היחידות שבאו מהימחים היו בכשירות גבוהה מאוד, וצהל היה בכשירות, כמובן ששלושת השבועות שבהם צהל חיכה בחוץ, אפשרו לו גם לעדכן את התוכניות, וגם להתאמן, ולכן הוא נכנס בכשירות יותר גבוהה מאשר באופן טבעי, זה נכון בעיקר לגבי אנשי המילואים, אבל זה נכון גם לגבי הסדירים, ולכן צהל היה בתחילת המלחמה היבשתית בכשירות מאוד מאוד גבוהה, והמלחמה כפי שהיא מתנהלת בפנים, מתנהלת באיטיות מבורכת, משום שיש לנו שני יתרונות גדולים שצריך להביא אותם לידי ביטוי. והם נובעים מכך שהשקענו הרבה מאוד כסף בטכנולוגיה, בדיעבד מסתבר, השקעה מאוד נכונה ומאוד טובה שנותנת את פירותיה בשדה הקרב. כל כוח שנכנס לתוך הרצועה מלווה ליווי מסיבי של מודיעין מהאוויר, אבל לא רק מהאוויר. יצא לי לבקר באחת מהיחידות הלוחמות, נכנסתי למודיעין ויצאתי עמום. לדעתי, לי בפיקוד הצפון, כשהייתי קצין המודיעין של פיקוד הצפון, היה 10% מכמות האנשים שיושבים מול מסכים, ונותנים גיבוי לכוח הלוחם. ולכן ההשקעה בטכנולוגיה מודיעינית לסוגיה השונים, אבל בעיקר בליווי צמוד מהאוויר של הכוחות הלוחמים, נותנים לנו יתרון גדול מאוד בשדה הקרב. קשה להפתיע את הכוחות הלוחמים, לא בלתי אפשרי. תמיד מישהו יכול לצאת מאיזה פיר, או מאיזה יציאה מאיזה בית, ארוס או עומד, ולראות. ויכול לראות גם טיל נון טט, אבל בסך הכל, קשה להפתיע, בוודאי עם כוח גדול. והדבר השני, יש לנו אש רבה ומדויקת,
והיכולת שנבנתה בשנים האחרונות, תחת מה שאנשים אהבו לכנות בזלזול טכנולוגיה, יצר קשר מאוד טוב בין האש לבין הכוחות הלוחמים, ולכן כשמפקד נתקל בבעיה, קל לו מאוד לעצור, להביא הרבה אש, לא סתם אש, אלא אש מדויקת, שתעזור לו להתגבר על הבעיה. זה מעיד את ההתקדמות, היא לא מהירה, היא לא בהסתערות, היא יותר בהליכה איטית וניצול הכוח הזה בכל פעם שנתקלים בהתנגדות, אבל היא שומרת על יותר על חיי אדם, יותר טוב על חיי אדם, ומאפשרת עוד דבר, זה לאזרחים לברוח כי יש זמן. זה לא מסתערים עליהם והכל נסגר. ושני הדברים האלה חשובים לנו. חשוב לנו מאוד שהאזרחים לא יהיו שם, וחשוב מאוד לחמאס שהם יהיו שם דרך אגב. ועוד יותר חשוב לנו זה להגן על חיי החיילים שלנו. הצירוף הזה של מודיעין בזמן אמיתי, והיכולת להביא אש מהירה ומדויקת אל מקום האירוע, שני הדברים האלה מאפשרים לנו לשמור יותר על חיי חיילים. אני לא מדבר כבר על כל מערכות ההגנה שעוטפות את החיילים, מעיל רוח והמיגון של הכלים עצמם וכיוצא בזה, אלה דברים שנותנים לנו יתרון גדול מאוד בשדה הקרב. ולכן, אם ב-7 באוקטובר היו איזה היסוסים לגבי חשיבותה של הטכנולוגיה, אני חושב שהם נמוגו בשדה הקרב. בשדה הקרב הטכנולוגיה מוכיתה את עצמה, בסוף האדם מנצח, אבל טכנולוגיה מקילה על המפקדים מאוד מאוד, ונותנת לנו עוד אפשרות, כמו שאמרתי, להשיג את ההישגים עם הרבה פחות עבדות ממה שהיה צפוי בשטח בנוי, עם הרבה מנהרות, ואני לא מדבר על הטכנולוגיה בנושא המנהרות, שזה משהו מאוד ספציפי, שגם הוא פותח במשך השנים, גם הוא עולה לא מעט כסף. דרך אגב, הוציאו את דיבתה רעה של, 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 של הגדר ושל המכשול, וצריך להבין שרוב הכסף על המכשול לא הלך לגדר, הוא הלך לקיר התת-קרקעי שתפקידו היה למנוע כניסתן של מנהרות, ושום כוח של החמאס לא נכנס במנהרה, ולא בכדי. בעיה מספיק גדולה נוצרה מאלה שנכנסו על פני הקרקע, אסור לזלזל בזה, אבל שום כוח לא נכנס במנהרות, משום שהקיר התת-קרקעי שהלך הון תואפות, ביצע את משימתו, לצערי הרב, נתן לנו תחושה כנראה של שעננות. אני אומר, כמו חקרתי, אז אני אומר, על פני הקרקע, והשעננות הזאת לא הייתה מוצדקת. יעקב, בוא ניקח את השננות, אתה גם אומר שחקר, אתה אמרת שחקרת או לא חקרת? אני לא שלא שמעתי. חקרתי. לא חקרת. חקרת. טוב. לא אבל חקרתי. אנחנו לא יכולים להתעלם מדבר אחד, מתינו מונחים לפנינו. המערכת כולה, האלקטרונית, אם כן הטכנולוגית, כשלה. ואתה מספר, אתה מספר על תוך הקרב, אבל המערכת הזו של הגדר והחומה, כל המערך הזה כולו, שלום טוטלי, טכנולוגי. אני מציע להיזהר מהדליטנטים, שלפני שהם חקרו, הם כבר יודעים מה התוצאה של החקירה. מאחר בנושא הזה לא נחקר, ולא ברור בדיוק מה היה שם, איך הופתענו, איך היינו ערוכים, למה היינו ערוכים כך ולא אחרת, אני מציע את כל השאלות האלה שהן חשובות ללא ספק, להשאיר לאחר המלחמה, ולומר, המערכת כשלה, עובדה, אין פה מה לשחק במילים. עכשיו צריך ללכת ולתחקר מה קשל, למה קשל, כיצד קשל. את כל הדברים האלה צריך לעשות באומץ. אני דרך אגב לא מחפש אנשים, זה ממש לא מעניין אותי. אותי מעניין למה המערכת קשלה, לא מה למה פלוני אלמוני קיבל החלטה נכונה או לא נכונה. אחרי זה שמפקדיו יטפלו בו. האנשים פחות מעניינים אותי. מעניין אותי למה המערכת קשלה. ואת זה במקום בצורה דלטנטית, בלי לחקור, להכריז הכרזות, אני מציע להשאיר לאחר המלחמה, ואחרי שזה ייחקר טוב, אז להסיק את המסקנות. אתה מודע לחרושת השמועות שמתרוצצת, ורסיות שונות על סיבות והסברים, חלקם נראים דמיוניים לגבי הכישלון בגדר עצמה, אתה מודע להתרחשות שמתרחשת כרגע בחברה הישראלית. אני מודע להתרחשות, ואני מודע לעולם הדליטנטי שבו אנחנו חיים בגלל הרשתות החברתיות. עולם שאין רדוד ממנו. חלק מהשמועות אולי נכונות, רובן כנראה לא נכונות, אבל אני לא יודע להגיד אפילו את המשפט הטריוויאלי הזה. בשביל זה צריך לחקור, לקחת את כל העובדות, ללמוד בסדר. אותו, ולנסות להבין, ולנסות להבין מה היה. לכן אני מסרב להצטרף למסע
הנוראי הזה, שהוא הוא, הוא, הוא גם רדוד וגם פוגע, וגם לא מאפשר באמת לחשוב בצורה הגיונית, ולהשאיר את כל זה לשש אחרי המלחמה, ואז לתחקר ללא מסו פנים וללא מורה. יעקב, לפני שאנחנו... לפני שנמשיך, גבירותיי ורבותיי הצופים, אתם מוזמנים לפנות אלינו בצ'אט, לשאול שאלות את יעקב, אתם תשאלו, יעקב יענה. יעקב, אני ברשותך רוצה לעבור לתחום אחר, לפרק אחר בשיחתנו. אני רוצה לדבר על המצב הגיאופוליטי, ואני רוצה להתחיל עם שאלה גלובלית, עם כל המתח הבינלאומי שמצאנו את עצמנו, פתאום חלק ממנו, לאן המלחמה הזו יכולה להתפתח? תראה, המלחמה הזאת בעצם מתנהלת מול שלוש רמות שונות. אותה מלחמה, אותה חטיבה שנלחמת בסמטאות עזה, בין זייטון לג'יבליה עכשיו, זה, היא מנהלת בעצם שלוש מלחמות בלי שהיא יודעת. היא מנהלת מלחמה אחת, להרוג את אנשי החמאס, להגיע לכל המקומות שבהם הם היו ערוכים, נגעו בהם, השתמשו בהם, בין אם זה בתי חולים ובין אם זה בתי ספר או סתם מוצבים שהם בנו בתוך עזה, להרוס את הכל, לאתר אותם, להרוג את האנשים. זאת המלחמה שלה. המלחמה הזאת יש לה אבל שלוש מטרות או שלושה אזורי עניין שונים. אזור העניין הראשון הוא ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל. כמובן קודם כל בדרום, אבל כלל אזרחי מדינת ישראל, כלל אזרחי ישראל יושפעו מרמת האיום מעזה, מהיכולת לממש אותה, מהעובדה שכן או לא נחזיר את ההתיישבות חזרה במלוא תפארתה למה שנקרא עוטף עזה. זאת המלחמה על ביטחונם של אזרחי ישראל וראשית כל תושבי הדרום, שכל הזמן, כל הזמן נמצא בשאלת החטופים על סדר היום של המפקדים, וברגע שיהיה משהו לגבי איזשהו חטוף, בוודאי חלק מהם, קבוצה יותר גדולה מאחד, כל המשאבים יופנו לשם. אבל עד שזה קורה, אנחנו בעזה לטובת ביטחונם של אזרחי הדרום ואזרחי מדינת ישראל. הרמה השנייה, אנחנו נלחמים בעזה על משהו אחר לגמרי, על מעמדה של מדינת ישראל במזרח התיכון. מעמדה חטף מכה איומה בשבעה באוקטובר. ההרתעה נמוגה, התחושה שמדינת ישראל, זאת שדיברו עליה בתור מדינת הסטארט-אפ, החזקה, הגדולה, העוצמתית, זה היו מילים ריקות. הכל בשבעה באוקטובר, שום דבר לא עבד. כישלון טוטלי של כל המערכת. צריך להחזיר את האמון שלנו במערכת, ואת האמון של המזרח התיכון במערכת הישראלית. זה רמה אחרת, זה כבר לא רק שאלת הביטחון של תושבי ישראל, זה המעמד של מדינת ישראל במזרח התיכון ובעולם. ההכרעה של המעמד הזה תהיה באותה מלחמה שמנהלים לטובת אזרחי דרום מדינת ישראל, עוטף עזה, והיא תוכרע בסמטאות של, שבין היום, בין זייטון לג'יבליה. לפני שנעבור למספר 3 שלך, אני רוצה לבדוק את העניין הזה של המעמד. האם אני אצדק שאתה אומר מעמד, אתה בעצם זו מילה חליפית למשהו שכבר שמנו אותו בצד לנוכח הנסיבות ההרתעה המפורסמת, ואני רוצה את זה להלביש עוד שאלה. זה דבר שהוא רברסבילי באופן מיידי, או שהוא יצריך הרבה מאוד זמן? קודם כל, זה לא רק ההרתעה, זה גם ההרתעה. תראה, הקרישים הריחו דם. עכשיו אתה צריך שיהיה ברור לדעת הקרישים שיש מחיר לדם הזה. ואז הם יזהרו, כי הם לא רוצים למות. זה שייך להרתעה, אבל זה מעבר לזה. מדינת ישראל היה לה מעמד שהוא לא רק קשור להרתעה, הוא קשור לעוצמתה הכוללת, לעוצמתה המדינית, הכלכלית, התרבותית, הטכנולוגית, וכל זה נפגע בשבעה באוקטובר, נוכח הכישלון הקולוסלי. ולכן זה גם על מעמדה של מדינת ישראל מעבר להרתעה, כי אין ספק שההרתעה היא מרכיב חשוב מאוד במעמד הזה. אבל זה לא רק הרתעה, זה מעבר לזה. ויש את הרמה השלישית, וזה מה שהבין הנשיא ביידן מוקדם מכולם. הוא הבין שיש פה לא רק שאלה על מעמדה של מדינת ישראל, אלא על מעמדו של ציר. שארצות הברית מחוברת לארצות הברית, ומחוברת למדינות המפרץ, ומחוברת לסעודיה, ומולה עומד ציר אחר, שבמרכזו איראן,
ומי שמגבה אותו זה רוסיה, ומחוברים אליו לא רק חמאס, אלא גם חיזבאללה, וגם הג'יהאד האיסלאמי, ומרחוק מסתכלת על זה גם סין בעיניים אוהדות מאוד, מצועפות מהאהבה. וכל הדבר הזה עומד שזה, מסתכלים על זה מטיואן ועד אוקראינה. ולכן ארצות הברית שולחת את נוסעות המטוסים לא בגלל הצרכים של ישראל, אלא בגלל של הצרכים של ארצות הברית, להראות שארצות הברית היא עדיין מעצמה. והדרך להראות שזה מעצמה זה שהציר שבין ארצות הברית, שבין וושינגטון לירושלים, ינצח במלחמה הזו. וביידן, בגלל הניסיון הרב שלו, וההבנה שלו שנולדה חלקה במלחמה הקרה, ויש פה הרבה דמיון למלחמה הקרה, ולעקרונות שפעלו אז, הגיב מיד. אין ספק שזה עוזר למדינת ישראל, וזה מרתיע את אויביה. אבל המטרה מעבר לזה, מעבר לעזור למדינת ישראל ולהרתיע את אויביה, היא להעמיד במקום את העולם ביחס ההסתכלות שלו למעמדה של ארצות הברית. ולכן המלחמה שמתנהלת, כמו שאמרתי, בשלוש עמוד, והדבר הזה יוכרע עוד הפעם, ברחובות, בסמטאות של עזה, בין זייתון לג'יבליה. לפני שנמשיך, לכן יש חשיבות להסתכל על המלחמה הזאת, לא רק בהיבט של ביטחון תושבי הדרום ותושבי מדינת ישראל ומעמדה של מדינת ישראל, אלא גם בהיבט הגלובלי, ולכן גם ההיענות לצרכים של ארצות הברית ושל לשמר את הציר הזה במלוא עוצמתו, כי לביידן יש גם בעיות בתוך ארצות הברית, לא רק מול מדינת ישראל ולא רק מול רוסיה, ודושיח שלנו עם ארצות הברית, הוא מתנהל גם בהקשר לרמה השלישית, לא רק לשתי הרמות הראשונות, וכשאני שומע את חלק מההתנגדויות, לענות למה שאמריקאים מבקשים, זה נשמע לי באמת חוסר הבנה מוחלט של המערכת שבה אנחנו מתפקדים, ובה אנחנו רוצים לתפקד, כי אנחנו רוצים לשמור על הציר הזה לא פחות מהאמריקאים, הוא חשוב לנו גם בהמשך הדרך. ולכן נראה לי שבחלק מהמקומות אנשים מגיבים באמת בלי הבנה, של הראייה הרחבה, איזה מין הסתכלות צרה ומאוד פרטיקולרית שלא מבינה את ההיבט היותר רחב. הערה קטנה, לא יותר מזה. אני מתבונן בכל האירועים הללו, ובתוך הפרספקטיבה הזו שלך, משמע, מקומנו בתוך המארג העולמי של הציר החדש, חדש ישן נקרא לזה, המערבי, שחזרנו אליו אחרי שהיינו קצת על הגדר כמה שנים טובות. ואני אומר לעצמי, ראינה, אירוע לכאורה קטן, ברור, ענק מבחינתנו, אבל מבחינת העולם, כמה 3,000 נכנסו, עשו פרעות, רצחו, בסדר, מבחינת העולם זה לא כזה ביג דיל, ואיך אירוע כזה קטן במרכאות יכול להיות הרי גורל לגבי העולם כולו. זה דבר מדהים להתבונן. קודם כל, מדינת ישראל מעולם לא הייתה על הגדר. היה ברור שאנחנו בציר המערבי, אבל היה לנו אינטרס בגלל סוריה, אינטרס ברור, לא להיות מעורב יותר מדי, וכל מה שהציר המערבי עשה באוקראינה, ויכול להיות שצריך להסתכל על השאלה הזאת מחדש. יכול להיות שנגיע לאותן מסקנות, אבל שווה להסתכל על זה מחדש. זה דבר אחד. לעולם לא היינו על הגדר, היה ברור איפה אנחנו נמצאים. הדבר השני, זה לא מאורע קטן. הוא מאורע קטן במובן הזה שהוא באיזה פינה חשוכה של בקצה העולם, לא במרכז העולם. אבל רצח של 1,000 אזרחים שעה וחצי, שעתיים, זה לא אירוע קטן, זה אירוע גלובלי, והאופי הברברי של הרצח הזה, גם הוא לא קטן, הוא שם בפני העולם תמונה זוועתית שאמרה לו, The West is next. זה משהו הרבה יותר גדול מרק ברבריות מקומית. ברבריות שמשליחה על ההבנה של העולם, מה נמצא בכל מיני מקומות שנראים שלבים ביום יום, אבל הם לא באמת שלבים בגלל מי שמעורב בבלגן שיש בהם. טוב, אני רק רוצה לדייק את דבריי, אתה ראית גם שהסתייגתי מאוד מהקטן, קטן לכאורה, לכאורה, ברור, אני לא סברתי לרגע כאן זה קטן, אתה צודק לגמרי, ואני עוד אחזור לדון איתך בסוגיה הזו, מה זה אומר למערב כולו, על רקע ההתנגשות הענקית הזאת, הטיטנית הזאת, אסלאם מערב. תכף נדבר על זה. אבל לפני כן, שאלה אליך, יעקב דרור, האלוף במיל שלום לך, אני אקצר את השאלה, מה לגבי האופציה והסכנה, אם כן,
שחלק מאנשי החמאס שמתחבאים כרגע ייקחו איתם יחד את החטופים שלנו ויבריחו איתם דרך המנהרות לתוך סיני, ואז מה אנחנו עושים? מה אתה אומר? קודם כל, אני לא מכיר יותר מדי מנהרות שקיימות בין סיני לבין רצועת עזה. המצרים בנו שם חיץ די גדול, ולמצרים יש אינטרס אדיר שזה לא יקרה. ואנחנו נצטרך בעניין הזה לשמור על המצרים, אנחנו לא יכולים לשלוט על המנהרות, אם יש בכלל מנהרות כאלה, אני לא יודע. יעקב, שמע, אני רציתי להמשיך במסע כפי שתכננתי אותו, ואני רוצה לבדוק, ואני אעשה את זה מיד, אני רוצה לבדוק את המדינות השונות, ואת האינטרסים שלהם, אבל אני לפני כן רוצה את ההערה המרתקת שהעלית, ההתנגשות, המערב והאסלאם, הבה נאמר בוודאי האסלאם המיליטנטי, ויש האומרים הרבה יותר מאשר האסלאם המיליטנטי בלבד. תראה, נפגשתי לפני כמה זמן עם איזו קבוצה של עיתונאים אירופאים, ומישהי מהם טרחה להגיד לי, תסתכלו על ההפגנות האלה, ברובן הגדול לא מכלסים אותם אירופאים. האירופאים מתחילים להבין שיש אצלם שינוי פנימי שהם יצטרכו להתמודד איתו, לא בטוח שהם יכולים. לא בטוח שלמדינות הדמוקרטיות יש כלים להתמודדות כזאת, עם המוני מהגרים שמשנים את האופי של המדינה בה הם נמצאים. ומה שקרה עם ההתקפה הזאת של החמאס, היא שמה מראה חדה ביותר לגבי האופי, יש שאומרו האמיתי, יש שאומרו של חלק, יש שאומרו של חלק קיצוני. אני לא מכיר עד תום את אוכלוסיות המהגרים באירופה, אבל ברור שחלק מהן לא מתרגש מהברבריות שגילה החמאס. והם מתחילים לשאול את עצמם, רגע, מה אנחנו מחזיקים אצלנו? אם מחר יהיה אצלנו כזה אירוע, זה מה שאנחנו נראה? ולכן העניין הזה הוא יכול להיות שבסוף הוא יחלוף, ובסוף כל מדינה תגיד, טוב, אצלנו זה לא יקרה, ותמשיך הלאה, כי אנחנו צריכים את המאגרים, אין לנו ילודה, אנחנו צריכים פועלים, אנחנו לא רוצים להיות איסלאמופוביים, יש המון תירוצים למה לא לעשות שום דבר, המון. ויכול להיות שזה מה שיקרה. אבל אצל חלק מהאנשים, זה פקח עיניים ואמר, רגע, בואו נחשוב פעמיים. האם זה יוביל למעשה? אני לא בטוח. אבל האם זה יוביל למחשבה? אני די בטוח שכן. תראה, על פי חוקרים שונים של העשורים האחרונים, ובעיקר אני מסתמך על הפרופסור שביט הבן, שחי בגרמניה ונכנס למסגדים ושם הוא עשה את מחקריו, יש כל הזמן באופן לטנטי בתוך הקהילות המוסלמיות באירופה מחשבות על השתלטות מחודשת נוסח ימי הביניים וימי הביניים המאוחרים על אירופה, השתלטות מוסלמית. כאילו יש איזו מטרה גדולה כשהפרט בודד מגיע, הוא לא מגיע ונשאר, והוא הולך להתארות עכשיו בתוך האירופאיות, אלא הוא נשאר מוסלם, ונשאר מוסלם שרוצה בחיבוש מחדש של אירופה. אתה מודע לזה? אני מודע לזה, אני לא יודע לשפוט את זה, כי אני לא עשיתי כזה מחקר. זה נשמע לי הגיוני, לפחות חלק מהתפיסות, לגבי חלק מהתפיסות האיסלאמיות. זה מקבל ביטוי בזה שזה אחת המוסלמים, הם בעיקר הערבים, אבל לא רק, הם הקהילות הפחות מתארות בתוך החברות שאליהם הם מגיעים ושומרות על הייחוד שלהם. אבל אני לא יודע להגיד על זה שום דבר אינטליגנטי מעבר למה שאמרת, אני לא מכיר מספיק טוב את האופי של הקהילות האלה וצורת החשיבה הפנימית שלהם, את הארגון הפנימי שלהם, ואני גם לא מכיר את ההתנהגות של המדינות האירופאיות, מה הן עושות בשביל למנוע כזאת אפשרות. מאומה. אכן, אני מבין את הבעיה, אני מבין את גודל הבעיה. העיתונאי שאמר לי את זה, אמר את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, עיתונאי מאוד חשוב במדינתו.
אבל אני לא יודע להגיד שהם עושים משהו. שמע, שאלה אחת שהיא, נכניס אותה לתוך הפרק הזה של שיחתנו, אני מנסה להבין את הצהרתו של חמינאי מלפני יממה דומני או משהו כזה, שהוא בא ומודיע לתושבי החמאס ולתושבי עזה, לא התייעצתם איתי, לא דיווחתם לי, לא קיבלתם הסכמתי, אני לא עוזר לכם. אתה יכול להסביר לי את ההצהרה הזו? כן, יש לחץ מאוד רציני, יש ציפייה מאוד גבוהה שהאיראנים וחיזבאללה יעשו משהו. הנה הם משמידים את החמאס, והארגון ההתקוממות, המוקאוומה, הרזיסטנס העולמי, לא עושה שום דבר. והם צריכים להסביר את זה לעצמם ולאחרים. אז חיזבאללה עושה את זה דרך זה שהוא פועל בגבול, נהרגים לו הרבה אנשים, כל יום מציין מה הוא עשה ומה הוא השמיד ומה הרגו לו, והוא הולך בלי ומרגיש עם, או לפחות מצייר שהוא הולך עם, ואיראן לא עושה כמעט שום דבר, גם מה שהחות'ים עושים בשמה, זה באמת מעט, ובעיקר שאנחנו עד עכשיו הצלחנו לסכל את כל האיומים האלה, ולכן הלחץ שישנו הוא לחץ מאוד גדול, גם פנימי, צריך להסביר לעצמו מה קורה פה, וגם חיצוני, ולכן אני חלק מהדברים של חמאס, והם כנראה נכונים, החמאס, או שהוא חשב שהסודיות יותר חשובה מהתאום, או שהוא חשב שהאירוע יגרור את כולם, אני לא יודע מה היה להם, אני צריך יהיה פה, החקירה של השבועים תהיה מאוד חשובה, בשביל להבין מה באמת היה להם בראש, אני לא יודע מה היה להם בראש, אבל אין ספק שנחזבה תוכלתם, לאיזושהי הצטרפות חיצונית, וכל אלה שדיברו על מלחמה אזורית, מלחמה אזורית, טעו, לא הייתה מלחמה אזורית, ולא תוכננה מלחמה אזורית, אלא אם כן החמאס תכנן משהו שאף אחד לא יודע עליו. אז זה מעביר אותנו לשאלה הבאה, נוצר מחדש איזון, חוץ מההערה שלך החשובה, לא הייתה מתוכננת מלחמה אזורית, אבל אתה יודע, מלחמה אזורית יכולה להתגלגל, מיסקלקולציה קוראים לזה, יכול להיות שזה הדברים. מה, אבל אני, רגע, יעקב, אני רוצה להעיר למשפט שלך עצמו, יכול להיות שמה שאתה אמרת עכשיו, זאת הייתה תפיסת העולם של החמאס, הוא אמר, אני אעשה משהו גרנדיוזי, לאחרים לא תהיה ברירה להצטרף, הוא טעה לאחרים הייתה ברירה, ובאופן עקרוני, הם לא הצטרפו. אוקיי, והיום, אתה חושב שנוצר מחדש אותו מאזן, נקרא לו מאזן אימה? אני לא רוצה לחזור למילה הרתעה, נדמה לי שהרבה שנים לא נשתמש יותר במילה הרתעה, אבל האם אנחנו חזרנו למצב שבו יש איזה איזון והם נזרים? אני רוצה להעיר פה שתי הערות, אחד על הנושא של ההרתעה, ואחד על קונקרטית למה ששאלת. תראה, אני שנים מנסה להסביר שההרתעה בעולם הקונבנציונלי היא דבר לא ברור. אתה יודע רק שהיא נמוגה. כשהיא קיימת, אתה לא יודע אם היא קיימת או לא קיימת. והדוגמה שאני אוהב להביא, ואני אומר אותה כבר שנים, זה מדינת ישראל אחרי מלחמת ששת הימים. המלחמה הכי מוצלחת בתולדותינו, מלחמה מאוד מוצלחת בקנה מידה היסטורי, אנושי. ושלוש שנים אחרי זה היינו בהתשה, ושש שנים אחרי זה היינו במלחמת יום הכיפורים. רגע, איפה הרתעה? הרתעה זה דבר חמקמק. אתה לא באמת יודע אותו. אתה יודע אותו רק שקורה משהו. ואז אתה אומר, עבדה הרתעה. האם הייתה קודם הרתעה? לא יודע. לכן אני מטיף כבר כמה שנים לכך שהמטרה שלנו לא צריכה להיות הרתעה, אלא השמדת יכולותיו של היריב. בעצם, מה שהקבינט קיבל בהתחלת המלחמה הזאת, זה ביטוי למשהו שאני מטיף לו כבר כמה שנים, אני לא חזר חלילה לא לוקח על עצמי את האחריות לדבר הזה, אם כי אולי הייתה לזה השפעה עקיפה, כי חלק מהאנשים זה אנשים שגדלו אצלי. הדבר הזה ששמו הרתעה, צריך כל הזמן לפעול בשביל שהוא יקרה, אבל העולם לא יודעים אם הוא קרה. ועכשיו שאנחנו נלחם נגד החמאס, אין ספק שאנחנו צריכים לייצר ניצחון שגם ויזואלי. זאת אומרת שכל מי שיסתכל יאמר, אני לא רוצה כזה אצלי בבית.
תקרא לזה הרתעה, תקרא לזה מאזן אימה, אני רוצה שיהיה ברור שיש קווים אדומים שמישהו חוצה אותם מול מדינת ישראל, הוא עומד בפני כזה מצב, וכזה מצב הוא לא רוצה לעמוד בפניו. ולכן הניצחון שלנו צריך להיות, באנגלית אני אומר, צריך להיות הוא לא רק ניצחון ברור, אלא גם ויזואלי, במובן הזה שצריך להבין שניצחנו, רואים שניצחנו, לא צריך להסביר. אתה עומד באיזשהו מקום, מסתכלים סביב, רואים, וואלה, הוא ניצח. אחד. יש לזה המון השלכות. יש לזה המון השלכות תוך כדי המלחמה. מה הן ההשלכות? לאיך אתה מנהל את המבצע שלך, ואיך אתה מנסה לגמור אותו כך, שזה באמת יהיה ברור. למשל, אחת ההשלכות היא, שאתה לא פותח עוד חזית בצפון במקביל לדרום. אתה אומר, לא, אני רוצה שהדרום ייגמר ככה, שיהיה ברור לגמרי מה קרה פה. ובמילים אחרות, יעקב עמידרור דיבר זה עתה על אותן טענות שמושמעות אצל אלה שרוצים בו בזמן שתי מלחמות, כלומר, יורים עלינו בצפון, מלחמה, ואתה אומר, מה שקורה כרגע בצפון, תקין, בסדר, מצוין, כי אנחנו צריכים להגיע בדרום לתוצאה שהיא טוטלית מוחלטת, שכל העולם יראה את זה. זה, אני מסכם בזאת את דבריך? נכון, אבל אני מתחיל מהצד התיאורטי. תראה, אני שנים עסקתי בלימוד צבאיות, הייתי מפקד המכללות כמה שנים טובות, וגם לפני וגם אחרי עסקתי גם בחלק התיאורטי. בעולם ידוע שאחת המלחמות הגרועות זה מלחמה בשתי חזיתות. אתה תמיד משתדל לגמור חזית אחת לפני שאתה מתחיל את השנייה. ככל יכולתך. אין ברירה, אז אין ברירה. אבל מלחמות בשתי חזיתות הן לא טובות. במקרה הזה צריך להשתמש, יש ביטוי של מולטקה הזקן, היה גנרל גרמני מלחמת העולם הראשונה, אפילו לפני קצת, והוא אמר, המאמץ העיקרי לעולם לא חזק מדי, או לא חזק מספיק. המאמץ העיקרי שלנו, קבענו אותו, אני חושב שבצדק, בגלל מה שקרה בעזה. אני חשבתי שהמאמץ העיקרי צריך להיות חיזבאללה. אבל חמאס בא ועשה את מה שעשה, מאותו רגע ברור שצריך להשמיד את חמאס. זה קיבל עדיפות ראשונה. מאותו רגע שזה המאמץ העיקרי שלנו, הוא לא מספיק חזק. צריך להוסיף לו עוד. וברגע שאתה פותח עוד חזית, האפשרויות שלך מצטמצמות. צהל הוא לא צבא ענק שיכול להילחם בקנה מידה מלא בשתי החזיתות. הוא יצטרך לוותר בשתי החזיתות בשביל לנצח בשתיהן. הוא יכול לנצח בשתיהן, אבל הוא יהיה מתוח עד הסוף. אני לא רוצה להיות מתוח עד הסוף בדרום. אני רוצה בדרום להיות עם המקסימום שרק אפשר, בשביל לוודא ששם אני גומר, כמו שאמרתי, בניצחון שהוא מלא לא רק מבחינת התוצאה, אלא גם מבחינת הניצחון. ולכן אני מאוד מצדיק את ההחלטה של פי העיתונות התקבלה בתחילת המלחמה על ידי ראש הממשלה לא לפתוח בחזית נוספת בצפון. ולגבי העתיד צריך לשקול. זה לא אומר שזה נכון לגבי העתיד. כל פעם צריך לשקול מחדש ולשאול את כל השאלות מחדש. שתי נקודות, ונסיים את הפרק הזה, אם תרצה להעיר להן בבקשה. אחד, אתה עשית דבר חשוב ביותר בעיניי שהזכרת את שתי מלחמות ההתשה, היו בעצם שתיים, כלומר שתי חזיתות, שרוב הישראלים, בוודאי הדור הצעיר, בכלל לא יודע אודות מה מדברים. כשאני מזכיר את ההתשה, נניח לילדיי, ושואלים אותי מה זה הדבר הזה, על איזו מלחמה אנחנו מדברים, ומבחינה זו חסד עשית עם המלחמה ועם הרוגיה הלא מעטים שהיו. אבל אני רוצה להוציא עוד משפט מתוך דבריך, אתה דיברת על כך ששומה עלינו מכאן ואילך לנהוג בדרך הבאה, לא על פי הכוונות של האויב, שאותם בעצם באמת לא נדע אף פעם אל נכון, אלא שומה עלינו לפעול על פי היכולות, ואם כן הסכנות והסיכונים של האויב. תראה, כשאני לימדתי ואני מדבר מקורס, הייתי פעם מפקד קורס קמ"ן, אני לא רוצה להגיד לפני כמה שנים, אבל הרבה. כל קמ"ן לומד שהדבר הכי חשוב שהוא צריך לשים למקבלי החלטות זה דאפה, דרכי פעולה אפשריות. דרכי הפעולה האפשריות הם ספקטרום, הם לא אמירה חלוטה. אומרים, תשמעו, האויב יכול לעשות ארבעה דברים, א', ב', ג' וד'. על פי כל המודיעין שיש לנו, הדרך שהוא הכי מתאמן עליה, הכי מוכן אליה, הכי מדבר עליה, יש לנו מסמכים שזה מה שהוא חושב, זה דרך ב'. אבל אתה המפקד, תחליט מה הדרך הכי מסוכנת לך. וכאשר אתה מתכונן לדרך ב', כי היא הכי סבירה, אתה לא מתכונן לדברים לא סבירים, אתה
עושה את כל מה שצריך כדי להקטין את הסיכונים שנובעים מדרך א', שאתה אמרת שהיא, שאני אומר לך בתור קמן, שהיא לא הכי סבירה, אבל אתה בתור פקד חושב שהיא הכי מסוכנת, תקטין את הסיכון. אתה לא מתכונן נגד איזה עולם אמורפי שבו הכל ייתכן. לא, אין צוללות בוואדי. וחבל להשקיע בצוללות בוואדי, רק כי מישהו אמר שיכולות לבוא צוללות בוואדי. אני זוכר שהייתי קצין צעיר, כתבתי למה צבא מסוים לא יכול לעשות משהו. ואמרו לי, איך יש לך אומץ? אחרי מלחמת יום הכיפורים להגיד שהוא לא יכול לעשות משהו? אמרתי, כן, הפיזיקה לא נמוגה מהעולם. אם יש לו טנקים עם 500 מנוע ואין לו מכוניות, מחליות לתדלוק, אז אחרי 5 שעות הוא יצטרך לעשות הפוגה גדולה. הוא יצטרך למצוא איזושהי דרך שהוא יאלתר להביא דלק. וצריך להשתייחס לפיזיקה ולומר מה כן ומה לא. אבל במה שכן, אנחנו צריכים להיבנות על על ה-worst possible case, לא על ה-impossible, להביא איזה כל מיני אגדות עם, שכולם יצאו נגדנו ביחד באותו יום, באותה שעה, ברכב וברגל, זה לא, העולם לא בנוי ככה, בדרך כלל. והדבר השני, זה על ה-worst possible case, צריך להיות possible, אבל על ה-worst, על המצב שהכי מסכן אותך. ולכן, זה לא נכון שאנחנו נערכים מול כל היכולות של האויב, אין דבר כזה, אם נעשה את זה, נפשוט את הרגל צבאית וכלכלית. אבל אנחנו כן צריכים לשאול את עצמנו, מהו המצב החמור ביותר, להתכונן לסביר ולהקטין את את הסיכונים שעולים מהדרך היותר מסוכנת. סינואר, אוקיי. קווים לדמותו של הצדיק הדגול הזה. תראה, אני חושב שזה בזבוז לשים קווים לדמותו. מה שצריך לעשות זה להפוך אותו לשעבר. היה פעם אחד כזה, והוא נמוג בפצצה של חצי טון. התכוונת לרנטיסי? אוקיי. התכוונתי לזה שצריך להרוג אותו, והכי, תראה, גם זה לא צריך ל... אנחנו רואים, עוד לא הרגו את סינואר. אמר לי איזה קצין צעיר ואינטליגנטי, מה אתם מתרגשים? נהרוג אותו בעוד 100 יום, מה זה משנה? טוב. אמרתי, אז... מה אתה רוצה זה? אז אני רוצה דקה... נהרוג אותו בעוד 100 יום. יעקב, דקה ועוד דקה, וזהו, וניפרד בצער. שנם תהלוכות והפגנות ועצרות עם ומפגשים שעוסקים בדבר הזה, בחטופים שלנו שנמצאים שם. אני לא זוכר הפגנות באמצע מלחמות או עצרות עם, אני לא מביע עמדה, לא בעד ולא נגד, אני מכיר את הכאב הנורא, אבל אני רוצה לשמוע את דעתך על התופעה. אני מפריד פה בין שני דברים. אחד, אני מבין את המשפחות שעושות את זה, כי הכי גרוע זה לא לעשות כלום, ולהרגיש שאתה לא עושה כלום, ולהכיר בזה שאתה לא עושה. אם מישהו חושב שההפגנות בארץ יש בהן איזושהי חשיבות לשחרורם של החטופים, הוא טועה. אני מקווה שזה לא מזיק, אבל זה בוודאי לא מועיל. את הלחץ צריך להפעיל על מי שיכול להפעיל לחץ, על קטר. תודה לאלוף יעקב עמידרור, עשינו מסע, לצערי הרב, התקצר באי אלו דקות, רצינו אותו ארוך יותר, אבל אני אשמח מאוד, האלוף יעקב עמידרור, שתחזור ונקיים דיון בסיבוב נוסף. זהו זה. אז תודה ליעקב עמידרור. ואנחנו נעבור לפרסומת, בבקשה. חמאס לא הוא האויב, אלא עזה הוא האויב. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, שבא ושם את הכל חד וחלק על השולחן, למה אנחנו פה, ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. ארור יהיה המערביזציה שמנתק את האומה היהודית מניתוח בריא. אני אישי מוכן לתרום כמה שאני יכול. תודה רבה לך. מאחל לכם ניצחון וביטחון.